הבאה הייתי אמור להתקף במרץ 2020 בהשקה עולמית במסלול הסקארי בספרד. אבל קורונה וזה, אז ההשקה בוטלה, אז עכשיו זה הזמן לרכב עליו פה בארץ. בואו נצא לדרך. פייטר V4 הוצג ל-2020 ושודרג ל-2021. במשפט אחד אפשר לומר שזה פניגה ל-V4 ערום, אבל בדוקאטי אוהבים לעשות את הדרך הארוכה לסטריט פייטר ולייצר אופנוע מיוחד שהוא לא סתם אופנוע ספורט ערום עם כידון גבוה, ולכן יש פה הרבה מאוד הנדסה יהודית. המנוע V4 בנפח 1103 סמ"ק מפיק 208 כוחות סוס ו-12.5 כגם עוצמתיים ושטוחים. עם קיט מרוצים, אגב, ההספק מגיע ל-220 כוחות סוס. השלדה הקטנטונת מאלומיניום, כשהמנוע הוא גורם נושא עומס מרכזי, ובגרסת ה-S שמתחתה יש בולמי איכות של אולינס, NIX מלפנים, TTX מאחור, שהם חשמליים וסמי-אקטיביים. יש גם בלמי איכות של ברמבו, כשהקליפרים הקדמיים מדגם סטיילמה, יש חישוקים קלים של מרקזיני, כשעליהם צמיגי פירלי דיאבלו רוסו קורסה, והאחורי במידה הקיצונית 200 על 60. זאת אומרת שמכלולי השלדה הם הטופ שיש לתעשייה להציע. העיצוב בסטריט פייטר עם אמירה חזקה מאוד, מינימליסטי וקרבי, עם מסכה קטנטנה וקרבית, מנוע חשוף לגמרי במרכז וזנב מינימליסטי שלקוח מהפניגלי. בדוקאטי אומרים שההשראה לעיצוב הייתה דמות הג'וקר מסדרת הקומיקס של בטמן. תנוחת הרכיבה שונתה ביחס לפניגלי, עם כידון שטוח וגבוה, עם מושב שהוגבה מעט ורגליות שזזו קדימה, לטובת קצת יותר נוחות. ולראשונה בסופר נייקד יש גם כנפונים אווירודינמיים שמייצרים כוח הצמדה של 28 קילוגרם ב-270 קמ"ש. ותאמינו לי, הוא מגיע מהר מאוד ל-270 קמ"ש. האלקטרוניקה כמו בפניגלי V4, ויש המון ממנה. תקשיבו, זה הולך להיות ארוך. יש מצרות חשמליות עם 3 מצבי רכיבה, מרוץ, ספורט וכביש. יש חיישן מדידת אינרציה IMU ב-6 צירים, מערכת ABS להטייה ב-3 מצבים, מערכת בקרת אחיזה ב-8 מצבים, בקרת ווילי, בקרת זינוק, בקרת בלימת מנוע, קוויק שיפטר לשני הכיוונים, תאורת לד היקפית, תאורת יום אוטומטית, ביטול מאותתים אוטומטי, מסך TFT צבעוני, בולמים חשמליים סמי-אקטיביים, כיוון אוטומטי לעומס הקפיץ מאחור, ויש עוד. עכשיו בואו נראה איך הסטריט פייטר V4 עובד. היכולות הדינמיות של הסטריט פייטר הן פשוט מדהימות. זה לא רק מנוע ה-V4 הזה שהוא חזק בצורה בלתי רגילה ומוריד 208 כוחות סוס. הוא גם מחוספס ונעים לשימוש עם סאונד מהגיהנום. כל ההתנהגות הדינמית הזאת, והיכולת להיכנס לפנייה, היכולות של המתלים והשמירה על היציבות, הבלמים ששוטלים אותך במקום, הכל פה במקסימום בסטריט פייטר. המנוע במקסימום, המתלים וההתנהגות במקסימום, הבלמים במקסימום, האלקטרוניקה והבקרות במקסימום, והתוצאה צרחות בקסדה. אחד האופנועים היותר מרגשים על הכביש. ואיך הוא במסלול? אוקיי, אז הייתי אמור לרכב על האופנוע הזה במסלול הסקארי בספרד, ובמקום זה אני רוכב עליו ואיך מצאל בביטה. גם טוב, לא משנה. אז איך הוא על המסלול? וואו. וואו. טוב, קודם כל המנוע הזה הוא חתיכת פנייה מוטורית. גם גמיש בצורה בלתי רגילה. ככה שאפשר לקרוב על שלט עמוך ובינוני על המסלול הטכני הזה. כמובן שאין פה מקסימום שלט, כי אנחנו על מסלול קטן. לא משתמשים ב-208 כוחות סוס. אבל כן, משתמשים בהמון מומנט, חוץ מזה הוא נכון,
כיף. אבל חוץ מהמנוע, ההתנהגות של האופנוע הזה היא פשוט מטורפת. לא, התפיסה היא לא כאלה מהסמך. התפיסה היא שמנוע 500-600 סמך. נתקל, האופנוע נתקל. נתקל, נתקל, נתקל. תפירה מדהימה. והיא עשיבה למקרים, אוי, אוי, זה מאוד מקרים. החוויה, חלום. גם בפצאל, גם בפצאל, ספיידר V4 עובד סופר מתמיד ומספק המון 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 על איזה פניגלי. אפשר לסכם ולומר שהסטריט פייטר V4 לוקח את קטגוריית הסופר נייקדים לקצה והוא מציע מקסימום מהכל. מקסימום מנוע, מקסימום מכלולים, מקסימום התנהגות, מקסימום אלקטרוניקה, והתוצאה היא מקסימום ריגוש. זה לא אופנוע לכל אחד, ולמרות שהוא קל יחסית לרכיבה, צריך רוכב מאוד מיומן כדי לשלוט במכונת העל הזאת. הסטריט פייטר V4 עולה 152,000 שקלים, גרסת ה-S שכאן מתחתיי עולה 173,000 שקלים. זה המון כסף, אבל במחיר הזה מקבלים המון אופנוע. אולי הכי הרבה אופנוע בסגמנט הסופר נייקדים, ועם הכי הרבה ריגוש. איזו מכונה!